הייתי פעם בארץ אחרת, עברתי ליד פסנתר וניגנתי, ליד אילת עבדתי במדבר הפרק, אפילו פעם ביום כיפור עצמתי. באמצע פרצה מלחמה ממושכת, על כל פנים הייתי גם שם. הייתי איתך כשבא לי ללכת. הייתי שניע, הייתי דקן. ובאמצע כשאמרו לי שמישהו מת, נניח החבר הכי טוב באמת, בכיתי, ממש, כי גם שם הייתי, 2 סנטימטרים, בעצב מלא. הייתי ליד עצי השוח בקור אז, וחג המולד באמצע פריז, עם כל היהודים הייתי היסטוריה. הייתי גם בזרועות של אבי, הייתי ביום השואה הראשון, בשני, בשלישי. בכיתי לפני שהלכתי לישון, 2 סנטימטרים ממיטת אמא. הייתי כאילו פנקס פתוח, הייתי בתיכון ילד עפיפון, הייתי פעם הסוס בשדה שהרוח העיפה אותי עד לגדות הירקון. היינו ביום שבו קרה הרצח, היינו בלילות שלא קרה בהם כלום, רקדנו מרוב שיקרות לנצח, קנינו ביחד בקניון סוכר חום, לא אני חרוזה, סוכר. הלכתי עם כל הילדים לבית הספר. העליבו אותי, קראו לי שלמות. כתבו עליי ביקורת, 5 עמודי קאסה. יצאתי עם זה את כל הכבוד. הייתי בהחלט ממש קילומטרים בתא טלפון עם הסימון מפרטר. זה היה בתקופת הסימונים המפרטר. חזרתי כדי לומר לך אהבתי, אבל את כבר היית במקום אחר. הייתי ביום שעלו לירח, ביום שחזרו, ביום שניסו. הייתי זה שנתן לך את הפרח ביום הניסויים, ביום החיזור. הייתי בבחירות הראשונות. לא הראשונות, קצת אחרי יום. הייתי פעם עם שלומד ללכת. שמעתי קולות, הלכתי אחורה, הלכתי קדימה, כולם אמרו לי, תשאיר לי אינטימי, נו די כבר תשאיר לי אינטימי, כמו ששאר לך אימא, אמרתי בסדר, נכנסתי לחדר, שאלתי מה השיר, אני רגיל לשיר מולרות ענק, מפוצצי תדר, תשאיר את הלב שלך. אמר לי הקול הפנימי, אז לקחתי 3 נגנים מתאימים, כמו שהייתי פעם, לפני 40 שנה, צמר קטן. הייתי עומד וחולם ועוזב, ובחיים לא חשבתי שמגיע לזמן הזה.